פרק י"ג. הן קול ראתה עיני, שמעה אוזני ותבן לה. כדעתכם ידעתי גם אני, לא נופל אנוכי מכם. אולם אני אל שדי אדבר, והוכיח אל אל אחפץ. ואולם אתם תופלי שקר, רופאי אליל כולכם. מי ייתן החרש תחרישון, ותהי לכם לחוכמה. שמעו נא תוכחתי, וריבות שפתי הקשיבו. הלאל תדברו עוולה, ולא תדברו רמייה. הפניו תישאון, אם לאל תריבון. הטוב כי יחקור אתכם, אם כהתל באנוש תהתלו בו. הוכיח יוכיח אתכם, אם בסתר פנים תישאון. הלא שאתו תבעט אתכם, ופחדו ייפול עליכם. זיכרונכם משלי אפר, לגבי חומר גביכם. החרישו ממני ואדברה אני, ויעבור עלי מה? על מה אשא בשרי ושיני? ונפשי אשים בכפי, הן יקטלני לא אייחל, אך דרכי אל פניו אוכיח, גם הוא לי לישועה, כי לא לפניו חנף יבוא. שמעו שמוע מילתי, ואחבתי באוזניכם. הננה ערכתי משפט, ידעתי כי אני אצדק. מי הוא יריב עמדי? כי עתה אחריש ואגבע, אך שתיים אל תעש עמדי, אז מפניך לא אסתר. כפיך מעלי הרחק, ואמתך אל תבעתני, וקרא ואנוכי אענה, או אדבר והשיבני. כמה לי עוונות וחטאות, פשעי וחטאתי הודיעני. למה פניך תסתיר, ותחשבני לאויב לך? העלה נידף תערוץ, ואת קש יבש תרדוף. כי תכתוב עלי מרורות, ותורישני עוונות נעורי, ותשם בשד רגלי, ותשמור כל אורחותי, על שורשי רגלי תתחכה, והוא כרקב יבלה, כבגד אכל או עש.